שבוע טוב חברים, מזמן לא דיברנו וככה חופשיות, היה שבוע מטורף, אבל זה לא השיחה. היו כמה אנשים שחשבו שאם הם ישימו תמונה שלי מרוחה תחת האמירה באנו למחוק לו את החיוך מהפרצוף, אז אולי הם הצליחו. אז קודם כל אתם רואים, החיוך עדיין כאן. בכל מקרה, באתי לכיכר, לאותה מחאה, הפגנה, עצרת, תקראו לזה איך שאתם רוצים, שהביאו אותה, עשו טריגר לאנשים שהסיבה היא אני, אבל הסיבה האמיתית שהם מדברים על שתי מדינות לשני עמים. אני טוען שזה חלום הזוי. קראתי כבר למארגני ההפגנה לתת לי הזדמנות לדבר, להשמיע את הקול של הצד השני. בואו נראה איך זה יתקדם. בינתיים באנו לעשות פה סיבוב. אני מזמין אתכם להתלוות אליי. אני באתי לפה ברוח טובה כי זו הדמוקרטיה. אתם תסתכלו ואנחנו נראה איך שם, איך הם מקבלים אותנו. אני קורא להם, בלי אלימות, עם שיח טוב, עם שיח מתפשר, כי בסוף, שתי מדינות או לא שתי מדינות, אנחנו צריכים לזכור, אנחנו עם אחד. יחיד ומיוחד, אז שיהיה לנו שבוע טוב וניפגש עוד רגע. זה מהלב, רגע, רק אני הופך את זה. לא, את יכולה לפרסם את זה, מותר לך. אני מנסה להפוך את המצלמה וכולם רואים, אופה, הפכה. שירו שם כולי. בכיף. יש. רגע, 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 גם השמאלנים רוצים תמונה, אני צוחק. בוא אחי, שלום, מה שלומכם? עם הדגל של מרץ, עם הבלון. זה הילדים שלי, זה נוגה, זה אורם, חבר כנסו. אתה מצלם. אני מצלם. הכל בסדר? אמרו אם אני לא נושך. אני לא נושך, אבל נובח. אם יש טלפון תנתק, חבר'ה מתחילים. היי, צירפתי לך גם את גל. יאללה, נסענו. אוהב אותה.